שלום, אני יוסי בר, אני מנהל משאבי אנוש בחברת סקסס. מה שאני יכול לומר לכם, כחלק מהתפקיד שלי, אחד מהאתגרים הגדולים של בעלי עסקים זה קודם כל למצוא עובדים טובים. וכשאתה ניגש לגייס עובד טוב, חשוב מאוד להתמקד לא רק באיזה תפקיד הוא עשה ומה הניסיון המקצועי, שזה גם מאוד חשוב, אלא גם לשאול לגבי הפרודקטיביות שלו, לברר איך הייתה הפרודקטיביות שלו במקומות העבודה האחרונים. 2-3 מקומות עבודה האחרונים, לשאול מה המוצר או מה השירות שהוא היה צריך לתת, ולדעת נתונים מספריים, כמה הוא הצליח להשיג מזה, ולאחר מכן כמובן לקחת גם את הטלפון של המנהל הישיר. אז מה שרציתי לומר לכם זה שאתם מוזמנים אלינו, אנחנו בסקסס סנטר, בסדרות ההשכלה 3, בהצלחה.